אבל זה ממש נהדר שכל ילד קיבל כזה תרומה להחזיק את הכלי, לשמור עליו ולנגן בטח עליו. אוקיי, זה דבר מאוד מאוד גדול. אני רוצה להגיד באמת המון המון תודה לפרויקט הפילהרמונית הזה, לפרויקט הסולמות, שאנחנו שנה שנייה פשוט פתחנו אותו וממשיכים הלאה, ואין פרויקט שני הזה בארץ. יש רק פרויקט אחד שאני מכיר, וזה באמת דבר מאוד נדיר ואדיר. תודה רבה. הפרויקט הזה, אני חושב, נותן לילדים התמודדות עם מוזיקה, שגם מוזיקה, כמו בשאר התחומים, מציבים בפניך אתגרים ואתה צריך להתמודד איתם, ובמשך הזמן אתה לומד להתמודד איתם לבדך. הפרויקט הזה הוא פרויקט מאוד מיוחד, קוראים לו פרויקט סולמות. הפרויקט הזה הוא בעצם מקיף כ-8, 9 בתי ספר בכל הארץ, והילדים קיבלו כלים חדשים. אני מאוד אוהב את התזמורת, כי זה גם מהנה, גם תמיד יש לי במה להתגאות, הדבר הכי מהנה שהיה לי בחיים. פרויקט סולמות, לצד פרויקטים נוספים שפועלים בבית הספר, הוא ייחודי. הוא נותן לתלמידים שיעורים פרטניים במגוון של כלים, כלי נשיפה. מגיעים לבית הספר 7 מורים שמלמדים את התלמידים, וביחד הם יוצרים תזמורת יד חנה, שמורכבת מכ-45 תלמידים. אני חושב שמדובר בפרויקט יחיד במינו בארץ, מאוד איכותי, מאוד יוקרתי, והוא משתלב בתוכנית ההעשרה הייחודית של בית הספר בתחום האומנויות. אני מנגן על זה כינור, וזה עושה אותי שמחה. אני רוצה להודות לפרויקט סולמות, שזה עוזר לי להתקדם בכינור. החלום שלי כשאני אהיה גדולה, להיות כנרית. אני הכי הרבה רוצה להודות לרב גרוסמן שמקשים לי חלום.